אנחנו בעזרת השם נדבר היום גם על מה שלמדנו פרשת שבוע וגם על עניינה דיומה. אנחנו ממש סמוך ונראה היום הגדול, חג חנוכה, שידוע בספרים הקדושים כתוב שאור חנוכה זה אור שמאיר מעין הערת דלתיד לבוא, מעין הערת משיח. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת שהמועדים זה, כמו שרבנו הארי אומר, זה בחינה של ארובות השמיים נפתחו. זה בחינה של הערות של העתיד לבוא שיורדות כאן לעולם והן מאירות. הערת חנוכה זה נקרא אורו של משיח. ידוע שרבנו הרוקח, אחד מגדולי הראשונים, אומר שזה אור הגנוז שמתגלה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו. הבריאה הראשונה של העולם נבראה זה בריאת האור. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את האור, כתוב שהאדם היה צופה בו מסוף העולם הצופות. והקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. הוא גנז אותו בתורה הקדושה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בעל שם טוב הקדוש, שהוא גנז אותו בתורה הקדושה. אבל הערות ממנו מאירות. הערות ממנו מאירות. ומה האור שזה מאיר? זה מאיר בחנוכה, או על ידי עמל התורה, או על ידי עמל התורה שאדם מתייגע, אז הוא זוכה בתורה הקדושה להשיג אותו, ובזמן שאדם זוכה לאור הגנוז זה חנוכה. זה הערה של העתיד לבוא. ידוע שאור, ככל שהוא יכול לרדת יותר נמוך, זה מראה על גובה האור, זה מראה על גובה האור. למה אורות נמוכים לא יכולים לרדת למקום נמוך? אם יורדים למקום נמוך, אז הם מתקלים, הם נעלמים. אבל אור חנוכה, ידוע שהארי הקדוש אומר שזה עומק עניינו. עומק עניינו להוריד למלכות, בזמן שהמלכות היא נמוכה, בזמן שהמלכות היא קטנת הקומה, בזמן שהמלכות לא התמלאה בשיעור קומתה. כל שבת המלכות עולה, יש לה עלייה, היא מגיעה לגבהים גדולים, ואז האור שלה מאיר, אבל האור שלה מאיר למעלה. לעומת חנוכה שזה יורד למטה, זה מה שהגמרא אומרת, עד שתכלה רגל מן השוק. רגל מן השוק, ידוע ששוק זה מקום החיצוני, זה מקום תחתון מאוד, שהאור הזה יכול לרדת לשם, זה רק מראה על גודל האור הגדול והנורא. לכן הימים האלה, העבודה שלנו זה לדעת, כמו בכל המועדים, לדעת, לעבוד, לזכות, לקבל את האור הזה. העבודה שלנו תמיד לדעת איך להשיג את האורות האלה. אנחנו, הפרשה שלנו, למעשה פרשת וישב, היא פרשה נעלמה, פרשה סתומה. כמובן שכל עניין מחירת יוסף זה סוד נעלם. חז"ל במדרש קוראים לזה נורא עלילה על בני אדם, שזה גזירה בעצה עמוקה ממלכו של עולם. זה דבר שהיה מוכרח בגלל שעם ישראל היה מוכרח לרדת לגלות. לכן היה מוכרח להגיע בהעלמה כזאת, דרך עלילה, נורא עלילה על בני אדם. זה היה מוכרח לעבור מגזירת מלכו של עולם. זה דברים שאנחנו לא נשיג אותם. זה דברים ששייכים לגילוי ייחודו יתברך. אבל יש כאן עוד כמה דברים נעלמים שכתוב בפרשה. כתוב ויהי בעת ההיא וירד יהודה מאת אחיו. אומרים חז"ל הקדושים מביאים את כל עניין יהודה שירד, הורידו מגדולתו בגלל המחירה. חז"ל אומרים, מתארים לנו חז"ל מה היה פה בכל המצב של המחירה, בכל המהלך. אומרים חז"ל דבר נורא. רבי שמואל בן נחמן פתח, כי אנוכי ידעת, הנביא ירמיהו אומר, כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אני חושב עליכם. נאום השם, מחשבות שלום ולא לרעה. למה? לתת לכם אחרית ותקווה. זאת אומרת, הרבה פעמים אדם רואה כל מיני דברים וחושב שחס ושלום הקדוש ברוך הוא כועס עליו. הקדוש ברוך הוא לא מרוצה ממנו, הקדוש ברוך הוא לא טוב, לא איתו. ואדם חושב שהקדוש ברוך הוא חושב עליו לא טוב, מנסה להציק לו, מנסה להרע לו. אומרים חז"ל, לא. כתוב הפסוק, כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אני חושב עליכם, מחשבות שלום ולא לרעה. אבל למה? לתת לכם אחרית ותקווה. זאת אומרת שאנחנו קצרי הקומה, לנו יש ראייה קצרה, אנחנו רואים כל דבר רק באותו רגע מה שקורה. אבל הקדוש ברוך הוא, יש לו תוכנית כללית, תוכנית שכל עניינה לגאול את עם ישראל, להביא את עם ישראל לשלמות הגאולה. לכל אחד יש את הגאולה הפרטית, יש לעם ישראל את הגאולה הכללית. כל העבודה היא להביא את הבריאה לשלמותה, להביא את הבריאה לתכליתה, להביא את הבריאה לאור הגדול, שיזכו לקבל את האור הגדול, אורו של משיח, שזה אור גילוי ייחודו, זה אור שבנשגב השם לבדו. ממילא הקדוש ברוך הוא דואג על ידי כל פרט ופרט, איך להביא את כל הבריאה כולה לשלמותה. אומרים חז"ל, שבטים עסוקים במחירתו של יוסף. השבטים היו עסוקים כל הזמן? כסף, 20 כסף, בעברו נעליים. הם היו עסוקים בכסף. כמובן זה שבטי קו, היה להם סודות נעלמים, מה שהם
התגלגל על ידם. אבל חז"ל אומרים שהם היו עסוקים במכירה. יוסף עסוק בשקו ותעניתו, יוסף יושב ובוכה. ראובן עסוק בשקו ותעניתו, ויעקב עסוק בשקו ותעניתו, ויהודה עסוק לקח לו אישה. זאת אומרת, רואים פה משהו נורא. זה בוכה, זה צוחק, זה עסוק במכירה, זה שקו ותעניתו. יהודה מתחתן, אבל חז"ל אומרים שמה זה כל הפאזל הנורא הזה שאנחנו לא מבינים קשר בין דבר לדבר. הקדוש ברוך הוא עסוק להיות בורא אורו של משיח. זאת אומרת, כל מה שקרה פה, הכל, מה שהשבטים הקדושים ישבו ואכלו, מה שהם עסקו במכירה ויהודה עסוק לקח לו אישה, אומרים חז"ל, זה הכל אורו של משיח. רואים כמה אנחנו לא מבינים כלום, אנחנו קוראים דברים, אנחנו לא מבינים שום דבר. רק צריך לדעת, וישלחהו מעמק חברון, אומר רש"י, שזה מעצה עמוקה של מלכו של עולם, זה הכל סוד נעלם, גבוה מאוד, אורו של מלך המשיח. אור המשיח צריך לבוא בהסתרה גדולה. למה? כיוון שזה אור כרגע שאין לנו כוח להשיג אותו, אין לנו כוח לקבל את האור הזה. זה אור מדי גדול, לכן האור הזה עכשיו עובד דרך הסתרה, אבל הוא כל הזמן מקרב את הבריאה לשלמותה. כל המהלכים שבבריאה זה הכל להגיע לקראת יום הגדול, יום השם הגדול והנורא. אנחנו יודעים שנשמת משיח היא השתלשלה למקומות מאוד נמוכים. כמו שכתוב הפסוק, מצאתי דוד עבדי. אומרים חז"ל, היכן מצאתי דוד עבדי? בסדום. הרי זה פלא גדול. מאיפה הייתה נשמת משיח? בבנות לוט. בנות לוט התעברו מאביהן, ושם מצאתי דוד עבדי. במקומות החשוכים האלה יש נשמת משיח. אותו דבר אנחנו רואים שיוסף היה גנוז בחושך. הרי יוסף, מי זה אשתו של יוסף? זה אסנת. ממי נולדה? משכם ודינה. משכם ודינה. מי זה בת זוגו של יוסף? מי זה בת זוגו של יוסף הצדיק? זה אסנת. מאיפה היא נולדה? משכם ודינה. הנשמה הקדושה הזאת הייתה צריכה להיות שם, שהיא בת זוגו. עד כדי כך שחז"ל אומרים, כשהיא נולדה, אחי יוסף לא רצו לקיים אותה. יעקב הניח אותה במדבר, ושם עליה קמע, עד שהתגלגלה למצרים, התגלגלה לפוטיפר. איזה פלא פלאות, איזה הסתרה שבתוך הסתרה, איך הכל עובד בהסתרה גדולה. אותו דבר נשמע דוד המלך, מה כתוב? שאחי אחיו של דוד המלך, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. כתוב שאחי דוד המלך, הם חשבו שהוא ממזר, הם זרקו אותו, הם רצו שהאריות יבואו ויאכלו אותו, הם לא רצו שיתקיים דוד המלך, אבל דווקא שם, דווקא בתוך הסתרה גדולה מאוד, שם נמצאת נשמתו של דוד המלך. אותו דבר אנחנו רואים שהנישואים של בועז ורות, זה גם היה בהסתרה גדולה מאוד. זה היה בהסתרה גדולה מאוד. זה הגיע בדרך מקרה לא נורמלי, לא שגרתי. למה? כיוון שכל הנשמות האלה זה נשמות אורו של משיח. ונשמת משיח מוכרחה להגיע דווקא דרך הסתרה גדולה מאוד. יהודה ותמר. יהודה הרי זה קדוש עולם, זה יסוד המלכות, בניין של עם ישראל. והוא היה צריך להביא את פרץ וזרח דווקא דרך מה שנראה לנו זנות, שבא מלאך וכפאו, דרך הסתרה כזו גדולה מוכרחת לבוא. ועומק העניין, כמו שאנחנו אומרים, רבנו הארי אומר שפשוטם של דברים, כיוון שלא יהיה קטרוג. זאת אומרת שהרבה פעמים נשמות גדולות באות לעולם, אז המקטרגים מנסים לקטרג. מה פתאום שהנשמות הקדושות יהיו דווקא בבית המדרש? מה איתנו? למה לנו מגיע את החלק? אז הקדוש ברוך הוא מסתיר אותם. כמו נשמת אברהם אבינו שהייתה בתרח אצל העובד אלילים הכי גדול. ולכן שם היא הוחבאה כדי שהמקטרגים לא יקטרגו. אבל עומק העניין הוא זה לא רק שלא יקטרוג, אלא עומק העניין הוא שעניינו של משיח זה לתקן עולם במלכות שדיים. עניינו של משיח זה לגלות מלכות השם בעולם. זה עניינו של משיח. להביא את העולם לייחודו. מה פירוש לייחודו? להבין שהקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד. שאין מושג רע וטוב. אלא הכל זה עניינו לגלות ייחוד השם בעולם. זה תכלית עניינו של משיח. ממילא, מוכרח להיות שהנשמה הזאת יש בכוחה לרדת למקום נמוך מאוד מאוד. לגלות שגם במקומות הנמוכים, כמו שרבנו מביא את הירושלמי, שיאמר לך אדם מכאן אלוקיך, תאמר לו בכרך גדול שברומי. בכרך גדול שברומי. זאת אומרת מקום שזה נראה ההפך הגמור ממציאות השם. כביכול רומי זה מתנגדת למלכות שמיים. זה אדום שמתנגדת לגילוי מלכות השם. אבל שם הקדוש ברוך הוא נמצא. הקדוש ברוך הוא לא בורח מהמקומות האלה. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. בכל מקום נמצא הקדוש ברוך הוא. זה עומק עניינו של משיח.
זה הפירוש הוא לברר את הניצוצות הקדושים שנמצאים, ולהביא אותם לגילוי השם. להראות לנו איך שגם במקומות הנמוכים ביותר, גם שם אורו של הקדוש ברוך הוא נמצא. הרבה פעמים אדם חושב שאורו של הקדוש ברוך הוא נמצא רק במקום קדושה. אבל אדם צריך לדעת שלמעשה אורו של הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום ומקום. והאדם, עבודתו של האדם זה לברר את זה משם. מי שיכול, זה נשמות קדושות. חנוכה זה אור גדול, זה אור גדול ונורא, נשגב ונורא שיכול לרדת ולהאיר גם במקומות חשוכים כאלה. שלכן אדם צריך להבין איזה גודל אור נמצא בימים האלה. ואדם צריך לדעת שככל שאדם זוכה יותר להתחבר לאור הזה, אז אדם זוכה להשיג השגות גדולות, כיוון שהאור הזה גובעו במקומות גדולים. כדי להשיג את האור הזה צריך לדעת שהעבודה שלנו זה ללמוד מהזכות הגדולה של החשמונאים, קדושי עליון. הרמב"ן קורא להם קדושי עליון, למה הם זכו לכל זה? הרי עניינם של החשמונאים, כמובן זה בכם בטחו אבותינו בטחו ולא בושו. זה ביטחון עצום שלא נתפס בשכל אנוש. אם יגידו לקבוצה קטנה, בואו תלחמו נגד ארצות הברית, הרי זה אפילו לא בדיחה. לא השאלה, כולם שואלים, מתפעלים מהנס איך הם ניצחו. אני מתפעל מיותר מזה, לא איך הם ניצחו. מה עלה בדעתם בכלל לצאת למלחמה? מאיפה הייתה התעוזה הזאת הנורא לצאת למלחמה? איך קבוצה קטנה של מעטים חשבו בכלל שמסוגלים להילחם? אבל התשובה היא שאדם חי עם הקדוש ברוך הוא. שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא אינו מלבדו, אז יודע שלא קצרה יד השם להושיע אין ברב מעט. הקדוש ברוך הוא אין סוף, הוא יכול הכל לעשות. העבודה של האדם זה להאמין שהכל זה הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם חושב שהוא עושה, או אנחנו עושים, אז אדם מבין תמיד שזה תלוי בריבוי, בכמות, במעט, בהרבה. אבל אם הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, שאדם יודע שכל מה שקורה פה בבריאה זה הקדוש ברוך הוא, לא אין מושג של רב ומעט, הקדוש ברוך הוא הכל. ממילא, כיוון שהם בטחו בקדוש ברוך הוא ב100%, לכן הם זכו לניסים והנפלאות האלה, לכן הם זכו לכל הדברים מעל לדרך הטבע, לגילוי האור הנורא שהוא מעל לדרך הטבע, שפרץ את כל גבולות הטבע, וזה עבודתו של האדם. ויותר מזה, כמובן, עיקר הכוח זה היה מסירות נפש, שהם היו מוכנים למסור נפשם על קדושת השם, הם היו מוכנים ללכת בכל הכוח, וכשאדם מוסר נפשו על קדושת השם, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף כ', שרב פאפא אמר לאביי, למה לראשונים היה נס, הם זכו לניסים, ולמה אנחנו לא? אמר לו, אם מסרה נפשה על קדושת השם, הם מסרו נפשה על קדושת השם, הם יכולים לתת את הנפש שלהם לקדוש ברוך הוא, הם יכולים לתת הכל. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. כשאדם נותן את כל מציאותו לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו גם את הכל. כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בלי גבולות, אז גם הקדוש ברוך הוא נותן לו שפע בלי גבול, הוא לא מוגבל. לכן אומרת הגמרא שכל מצווה שמסרו ישראל נפשם עליה, אומרת הגמרא בשבת דף ק"ל, כל מצווה שישראל מסרו נפשם עליה נתקיימה בידם. למה היא נתקיימה? כיוון שזה אור נצחי, זה אור נצחי. כמו שהפעולה של האדם היא לא מוגבלת, אז גם הגילוי של האור הוא לא מוגבל. על מצווה שעם ישראל מסרו נפשם עליה, זאת אומרת שעם ישראל קיימו אותה בלי גבול. אז הם זוכרים שגם המצווה הזאת תהיה עם אור נצחי וקיים מאוד מאוד. לכן המצוות מילה לא בטלה לעולם, לא השייך בביטול. למה? כיוון שקיימו אותה במסירות נפש. החג הזה, ידוע שהארי הקדוש אומר, שבחג הזה של כל 8 ימי חנוכה, אומר הארי הקדוש, מתגלה אור נבואה גדול מאוד. החשמונאים תקנו, אומר הארי, פגם ההוד. פגם ההוד ידוע שמידת ההוד הקדושה, יש אחיזה גדולה מאוד לחיצונים. זה הוד הוא דווה. עודי נהפך עליי למשחית. זאת אומרת, עמידת עוד של הקדוש ברוך הוא, שם יש אחיזה גדולה מאוד לחיצונים. והחשמונאים הקדושים בכוח מסירות נפשם זכו לתקן את הפגם הזה. והפגם הזה שלא יהיה בימים האלה אחיזת החיצונים. ועל ידי זה יש אור נבואה גדול, אור השגה גדול מאוד. רק העבודה שלנו גם כן, לרצות להיות בוטחים בהשם באמת, לרצות למסור נפשנו על קדושת השם, ואז אדם זוכה. וככל שאדם יותר מתחזק ביטחון, ככל שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא הבעל הבית היחיד של העולם, והוא עושה את הכל, הוא עשה, עושה, הוא מנהיג לכל הברואים, הוא עשה ועושה לכל המעשים, שהכל זה הוא אחד יחיד ומיוחד, אז אדם זוכה שבמידה שאדם מודד, בה מודדים לו. היה בן אדם שהיה לו בעיה ברגליים, הלך לרופא, הרופא נתן לו משחה, אבל במקום שהמשחה תעזור, המצב יידרדר. אחרי שבוע עוד פעם בא לרופא, ואמר לו, אדוני הרופא, המצב יידרדר. נתן לו משחה אחרת, והמצב יידרדר. הוא לא ידע הרופא מה לעשות. הרופא אמר לו שילך למיון. הוא בא למיון, ושם הגיע הרופא, ראה אותו, אמר לו, ידידי, המצב שלך אנוש. אתה חייב ניתוח דחוף. כך אמר לו, ניתוח דחוף. טוב, הוא לא ידע מה לעשות. הוא חיכה
הרופא אמר לו, צריך ניתוח ממש דחוף, הוא לא ידע מה לעשות, הוא חיכה לרופא, ופתאום הודיעו שהרופא עכשיו היה צריך ללכת לאיזה ניתוח חירום. אז הוא צריך עכשיו להמתין הרבה זמן, הוא חיכה שעה, שעתיים, וכמובן, אתם יודעים שאומרים לו ניתוח דחוף, והוא מחכה, אז העצבים שלו עולים, וכל הזמן הוא כועס, ריבונו של עולם, מה קרה? בשביל מה פתאום נכנס פה ניתוח דחוף? הוא היה בצער גדול מאוד. אבל אחרי שנגמר הניתוח הדחוף הזה, כיוון שהניתוח שהרופא הלך היה ניתוח מסוכן, אז הזמינו עוד 2 רופאים מבתי חולים אחרים, כיוון זה ניתוח מסובך. אחרי הניתוח הרופא אמר לרופאים אחרים, אולי בואו תראו עכשיו אני לפני עוד ניתוח. והגיע שם רופא, פרופסור מומחה ממקום אחר. והפרופסור ראה את זה, הוא אמר, מה פתאום נתח את הרגל? בשום פנים ואופן. יש משחה זאתי וזאתי שיכולה לעזור לו. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר, הוא לקח את המשחה, ואחרי שבועיים נרפאה רגלו לגמרי. אז הוא אמר, תראו מה זה איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. אדם הרבה פעמים רואה כל מיני דברים וחושב, מתעצבן, למה אתה עושה לי ככה ולמה אתה עושה לי ככה? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? קצת סבלנות, זהו, קצת סבלנות, תראה שהכל מסתדר. אדם תמיד חושב, אדם רואה תמיד את הנקודה הפרטית, ואדם לא יודע לראות את כל המכלול של הדברים. הרבה פעמים אדם חושב, אתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה. בהתחלה זה נראה אסון הכי נורא שיכול להיות יוסף הצדיק, כשלוקחים אותו מאבא שלו, מרחיקים אותו, מורידים אותו למצרים, לערוות הארץ. אבל דווקא שם צמחה כל הגאולה, כל הגאולה. דווקא מתוך צרה רווחה, מתוך אפלה אורה, אנחנו לא מבינים דברים. אבל צריך לדעת שלכל דבר יש תכלית, כל דבר הוא לא פרטי, אין מושג פרטי בעולם. כל דבר הוא חוליה אחת משולשלת גדולה מאוד של הנהגת ייחודו יתברך. הבעל שם טוב הקדוש פעם אחת הגיע עם תלמידו לאחת האכסניות, הוא הגיע, והנה בא לאכסניה שמה שבעל שם טוב הקדוש מגיע, ערך לו סעודה גדולה כיד המלך. אמר לו בעל שם טוב, עכשיו פשוט אני שכחתי קופסת טבק ביער, אני רוצה, כך אומר לבעל הבית, אם אתה מוכן לבוא איתי בבקשה ליער. אמר לו בכבוד רב, ודאי. סידר את העגלה ונסעו לכיוון היער. וכשהם הגיעו ליער, פתאום שמעו שם איזו בחייה של מישהו. ואז הבעל שם טוב אמר לו, לאותו בעל האכסניה, בבקשה לך תראה מי זה. הוא הלך והוא ראה נסיך שוכב ככה, פצוע במצב קשה מאוד. אמר לו בעל שם טוב, תעלה אותו בבקשה לעגלה. העלה אותו לעגלה והביא אותו לאכסניה. אמר לו, תן לו עכשיו את כל הסעודה, תן לו לאכול. כמובן נתן לו להתרחץ, הלביש אותו בגדים טובים, אכל סעודה דשנה, והשאיר אותו כך יום-יומיים שירגיש טוב, יהיה בריא. טוב, הוא נפרד ממנו לשלום, הוא לא הבין כלום. הבעל שם טוב קם ונסע. הבעל שם טוב אמר לו, אם הוא ירצה לשלם לך, אל תיקח ממנו כלום, שום דבר אל תיקח ממנו. וכך אבא, אחרי יומיים רצה לשלם לו, אמר לא, אני כל כך שמח שעזרתי לך, הכל מצוין. וברוך השם, כאן נגמר הסיפור. זהו, הנסיך נסע לדרכו, הבעל שם טוב הקדוש נסע לדרכו, ואותו בן אדם לא הבין מה רצה ממנו הבעל שם טוב. אבל אחרי כמה עשרות שנים, קרה שפתאום אותו בעל הבית, לצערנו אתם יודעים, שהגויים בכל מקום חיפשו איך להעליל על היהודים. הגיע פתאום איזה שכן שכינה באותו יהודי, והעליל עליו עילת שווא, שהוא הרג איזה ילד נוצרי. וכמובן, הכל אמת, ששומעים משהו על יהודי, הכל אמת. היה לו משפט פלילי וגזר דין מוות צריך. הדבר היחיד שיכל להיות זה לערער אצל המלך. הוא ניסה מאוד להגיע למלך לערער, וכשהוא הגיע למלך, לא פחות ולא יותר, הוא רואה שהמלך זה אותו נסיך שהוא הציל. ואז הנסיך לשעבר, שהיום הוא המלך, הוא ראה אותו, הוא אמר לו, אתה זה שהצלת אותי, לך לשלום, כל טוב, מיד חנן אותו. אז הוא אמר, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. הרבה דברים, אנחנו רואים כל מיני מעשים, אנחנו לא מבינים כלום. אבל קדושי עולם שיכלו לראות את זה, הם הבינו איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בחסד, בריאותיו ורחמים. חז"ל הקדושים אומרים, מידת בשר ודם מכה באזמל ומרפא ברתיעה. אדם נותן מכה עם סכין, ואיך הוא מרפא? הוא שם תחבושת. אבל הקדוש ברוך הוא במה שהוא מכה, בא הוא מרפא. יוסף נמכר על ידי חלום, על ידי החלום שלו, הוא חלם חלומות, ואחים קינו בו. ואיך הוא עלה לגדולה? על ידי חלום. על ידי שבאים מקץ 2 ימים, הוא פרעה חולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הראה לנו, שמה שאתה חושב רע, תדע לך שזה טוב. רק אנחנו לא מבינים הנהגת השם. אמר פעם מישהו משל יפה מאוד. הוא אמר, אנחנו יודעים, גלות ספרד, זה היה גלות נוראה. אבל דווקא על ידי גלות ספרד, מזה, שם אז התגלה יבשת ארצות הברית, שעל ידה אחרי זה מיליונים של יהודים זכו למקום מפלט.
הוא אומר, הרבה פעמים נראה לנו כל מיני דברים שזה הסתרה גדולה, אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מסתיר פניו רגע אחד, הוא מציץ מן החרקים תמיד, גם שזה נראה הסתרה שבהסתרה תמיד הוא נמצא. דוד המלך אומר בתהילים, איש בר לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. רבי אליעזר גורדון היה גדול הדור, היה גאון העולם, אחד מגדולי ראשי הישיבות בליטא. הוא אמר דבר נפלא, כסיל לא יבין את זאת. מה זה את זאת? כל דבר הוא רואה את זה. מה ההסבר של זה? למה? כיוון שכל דבר הוא חושב שצריך להבין אותו כמו הפרט הקטן. אבל אם אדם היה מבין שאין זאת, זה לא זה, תבין, זה שרשרת בחוליה גדולה מאוד. זה מתוך מהלך שלם. אדם לא יכול להבין חצי סרט, אדם לא יכול להבין דקה בסרט. למה? כיוון שהכל זה שרשרת אחת. כל השית אלפי שנים זה מהלך אחד של הקדוש ברוך הוא, להביא גילוי ייחודו. לכן כשאדם מבין שאנחנו בתוך מערכת גדולה, אז אדם יותר קל לו להבין שהוא לא מבין, איך היה אומר חפץ חיים, אנחנו בסך הכל 70 שנה פה, אתה רוצה כבר להבין את הכל. מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, איפה הייתם ביסדי הארץ? איוב היה לו קושיות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מגלגול של מי אתה? בכלל אתה יודע בשביל מה אתה נמצא פה? אתה יודע למה אתה מתקן? אתה לא יודע כלום, אז מה אתה שואל שאלות? איפה היית ביסדי הארץ? אתה היית בבריאת העולם? אתה יודע בכלל איך מתנהל העולם? זה מהלך עצום ונורא, וכל דבר מחושב עד הפרט האחרון. כבודם אם נתת הלוואה למישהו, הוא לא רוצה להחזיר לך, הוא אומר רק כן, לא, כן, משחק איתך. לא לבקש ממנו יותר, לפי זה רצון השם? יש שולחן ערוך, מה שעל פי שולחן ערוך זה רצון השם. הייתה בחורה בסמינר אור החיים, שהיא בחורה שלמעשה השם מרחם, עבר לה הרבה צרות. אבא שלה נפטר, אמא שלה הייתה חולת נפש, לא בריאה בנפשה, והבחורה הייתה ענייה גדולה מאוד. יום אחד היא באה לאחת הרבניות שם בסמינר אור החיים, ואמרה לה, אני מיואשת מהחיים, אני יודעת הרי שלהתחתן אין שום סיכוי, גם בלי אבא וגם בלי כסף וגם מי המשוגעת, מי ירצה כזה דבר? אף אחד לא ירצה. ממילא איך שייך להתחתן? אמרה לה הרבנית, נכון, יכול להיות שאת חושבת שלך אין כלום, על הקדוש ברוך הוא יש הרבה. תאמיני שהוא יכול הכל, תאמיני שהקדוש ברוך הוא אין סוף, הוא לא מוגבל, אנחנו מוגבלים, הוא לא מוגבל. ואחרי שבועיים, לא פחות לא יותר אחרי שבועיים, באה אליה אותה רבנית, ואמרה לה, יש לי שידוך בחור, היה לו איזו בעיה רפואית, וברוך השם הוא נקה לגמרי, והוא מוכן להיפגש איתך. היא לא האמינה למשמע אוזניה, מה, יש מישהו שרוצה אותה? אמרה לה כן. והנה הבחור נפגש איתה והחליט שהוא רוצה. ואחרי זה ההורים שלו באו וראו את האמא, כמובן לפני זה סידרו שם את הבית והכל, והתרצו, ונעשה שידוך, ברוך השם סגרו. אבל מאיפה מגיע כסף מנהלן? זה הקושייה הגדולה ביותר, כסף מנהלן. יום אחד השטחנית מקבלת טלפון מאיזה חסיד ויז'ניץ, שהוא אומר לה, אני יודע שאת עסוקה הרבה בשידוכים, ואני תמיד נוהג אצל כל הילדים שלי, ביום שאני מחתן, אני רוצה גם כן לחתן עוד מישהו. אז הוא אמר לה, הנה עכשיו אני מחתן את הבן שלי, ואני רוצה, אם יש לך איזה חתונה. היא אומרת, באותו יום אין לי, אבל אני אספר לך סיפור של בת ישראל כשרה, יתומה, שאין לה כלום. הוא אמר, אני נותן את כל החתונה. ולא רק את כל החתונה, הוא אמר, אני גם קונה לה את כל הרהיטים. והוא אמר גם את כל השעון, הכל מכף רגל ועד ראש. אז הוא אמר, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא. אדם יושב וחושב מאיפה. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, למה מאיפה? תאמין שאני כל יכול. למה האדם כל כך מצמצם את אורו של הקדוש ברוך הוא? למה האדם כל כך חי בקטנות השכל? העבודה שלנו זה להאמין שכל מה שאדם, כל דוד רחמנא לטב אביד, שכל דבר יש לו פרט. אני קראתי דבר מאוד יפה. היה אברך פה אמריקאי שגר פה בארץ, כמו הרבה אברכים שבאים מאמריקה, גרים פה תקופה בארץ. הנה האברך הזה, הבת שלו פתאום קיבלה חום, במשך תקופה לא יורד החום. הרופאים לא ידעו מה זה, עשו בדיקות, עד שבסוף גילו שזה איזה וירוס עם שם יפני, שיש אותו אחת אולי למיליונים. טוב, הרופא פה אמר לו, תשמע, כאן בארץ אין סיכוי, לא יודעים איך לטפל. אתה בן כה אמריקאי, ניסה לאמריקה, ובעזרת השם, שם יודעים יותר, הוא נסע לאמריקה, ההורים שלו גרים ברוקלין, הוא נסע למונסי, גר במונסי, כשהוא הגיע שם לבדיקות, בדקו עוד פעם ואמרו שזה 100% זה הווירוס, אבל אמרו לו, תדע לך, הווירוס הזה לפעמים יכול פתאום הוא להתפרץ ופוגע בלב, ואז זה סכנה. לכן אתה כל שבוע צריך לבוא לבדוק, כל שבוע היא צריכה לבוא בדיקת דם. אז הוא ישתדל תמיד לא להיות אף פעם רחוק מביתו, כיוון שאי אפשר לדעת מה יהיה. שבת אחת הוא החליט שהוא רוצה לנסוע להורים שלו. הוא נסע להורים שלו בברוקלין, ובדיוק ביום שישי, מה שקרה, שהוא נסע בדרך ופתאום התחיל שלג כבד מאוד. והוא היה תקוע במנהטן, באמצע הדרך. הוא לא ידע מה לעשות, אבל הוא החליט שלהמשיך כבר לא שייך, אי אפשר להמשיך בכזה שלג. הוא קם ועצר שם באיזה מקום, הם היו קרובים לשבת, והוא נכנס, דפק אצל אחד השכנים,
ופתח לו יהודי אדיב, לו ולאשתו ולילדה, קיבל אותם בכבוד גדול, והוא אמר לו, אנחנו גרים פה קרוב, ליד פוסק הדור, רב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק קדוש לברכה. אז הוא אמר לו, אני בליל שבת מתפלל אצלו. הוא אומר לו, עכשיו הרב כבר, זה היה בשנה האחרונה שלו, הרב כבר לא מקבל קהל, הוא היה לו חולה, מוישה. אבל לי, כיוון שאני מהמניין המצומצם, אז אני אכניס אותך לרב. הוא שמע את זה, הוא שמח, איזה זכות. הוא אומר, נכנסתי לרב מוישה פיינשטיין, הוא שאל אותי, כאילו, איך אתה הגעת, מה אתה עושה פה? אז הוא אמר לו, הבת שלי חולה, ואני ככה לא יכול אף פעם להגיע, לנסוע מהבית. לשבת החלטתי לנסוע להורים, ונתקעתי בשלג, וסיפרו לו את כל הסיפור. אמר לו רב מוישה פיינשטיין, נו, שבת מלזוק, רפואה קרובה לבוא. רפואה קרובה לבוא. הוא אמר לו, תבוא אליי מוצאי שבת אחרי זה עוד פעם. הוא אומר, מוצאי שבת, אני הגעתי לרב מוישה פיינשטיין, הוא שם את הילדה על הברכיים שלו, הניח ידיו על ראשה, ובירך אותה מעומק הלב, הוא אמר לו, תהיה בריאה לגמרי. הוא אומר, טוב, ברוך השם. אחרי שבת, פסק השלג, חזרנו לבית, והלכתי אותו לבדיקות. אמרו לי, הרופאים, אין כלום. שום דבר, אין כלום. הוא אומר, אז הרבה פעמים אני חשבתי שנתקעתי בשלג, אבל לא נתקעתי. הקדוש ברוך הוא הביא אותי לשלג כדי שאני אגיע לבן אדם הזה, ויזכה לברכתו של קדוש ישראל, רב מוישה פיינשטיין, שתברך אותם. אז הוא אומר, אנחנו, תראו מה זה, נראה לנו כל מיני דברים. אתם חשבתם לרעה, אלוהים חשבה לטובה. אני ראיתי שרבותינו אמרו, החפץ חיים ידוע שבעיירה רדין, פעם אחת פרצה שריפה, ורוב העיירה שלט באש, עד שזה הגיע לבית של החפץ חיים, שם פסקה האש. ומאה שם, קבוצת בתים קטנה, לא היה אש. ואז החפץ חיים כידוע, כמו שכתוב בספרים, במלוא כוחו עבד לבנות את העיר מחדש. הוא שלח מכתבים ואיגרות לכל מקום, ובנו את כל העיירה הרדים מחדש. והנה אחרי שגמרו לבנות את העיירה הרדים מחדש, פרצה עוד פעם דליקה, וכל החלק שלא נשרף, מעכשיו נשרף. ואמר אותו תלמידו של החפץ חיים, אני ראיתי את החפץ חיים בזמן שהבית שלו עלה בלהבות. הוא עמד ואמר, בנו שלם, כמה אתה טוב, כמה אתה טוב, שלא שרפת את כל העיר, איזה יופי ששרפת חלק, ועכשיו את החלק השני, שלפחות אלה יכולים לעזור לאלה, ואלה יכולים לעזור לאלה. לראות את מעשה השם הנורא, ידוע שהחפץ חיים דבר מאוד מעניין. בבית של החפץ חיים כמה פעמים רצו לעשות ביטוח נגד שריפות, והחפץ חיים לא הסכים בשום פנים ואופן. אחרי השריפה הגדולה, אז בני הבית, היה אחד מבני הבית שהחליט שהוא הולך ועושה ביטוח. עשה ביטוח, ושבוע אחרי זה הבית עלה בשריפה. ואז אמר החפץ חיים, לא היה עושה ביטוח, לא היה קורה שום דבר. למה? כיוון שאדם בוטח על הביטוח, אז אנחנו מבינים כמה אפשר לסמוך עליהם. ואחרי זה עוד משגעים לך את השכל, עוד מוצאים את הנשמה עד שמקבל משהו. הוא אומר, כשאדם סומך על הקדוש ברוך הוא, אז אדם זוכה להכל. אלה גדולי עולם שסמכו על הקדוש ברוך הוא, תמיד לא היה להם שום דאגה. יהודי קדוש בירושלים, קדוש ונורא, רבי יעקב מוצפי, זכר צדיק קדוש לברכה. רבי יעקב מוצפי לא מקבל אף פעם כספים מאנשים. למה? הוא אומר, כשאני סמוך על אנשים, אני תמיד חייב להם. הוא אומר, באו מכל מיני מפלגות, רצו מכל דברים. הוא אומר, אני סמוך רק על הקדוש ברוך הוא. בדרך כלל כשאדם מקבל, הוא כבר חייב הכרת הטוב. הוא אומר לך, כבר יש מצוות הכרת הטוב, אתה חייב, זה מצווה. ממילא הוא אומר, אני רוצה להיות הכרת הטוב רק לקדוש ברוך הוא. כלום, הוא חי בעניות ודלות. עד כדי כך שמסופר עליו סיפור נפלא. הוא סיפר שבתי שהוא חיתן את הבת שלו. הגיע שבת חתן, החתן שלו היה פה מרמת גן. לרבנו הקדוש יעקב מוצפי לא היה כסף, אפילו לנסוע באוטובוס לרמת גן, לא היה לו כסף. הגיע עם שישי, הרבנית שואלת אותו, אנחנו צריכים לנסוע לשבת חתן, אין כסף. הוא אומר, לנו אין כסף, לקדוש ברוך הוא יש כסף. כך הוא אמר, לא יש כסף. הוא ישב רגוע, היא ראתה אותו שהוא לא דאג בשום דבר. והנה, אחרי שעה, דופק בן אדם אצל רבי יעקב. הוא אומר לו, כבוד הרב, אני שמעתי עליך שאתה תמיד חכם, אני יכול לעשות איתך יששכר וזבולון? הוא אומר לו, כן, יששכר וזבולון זה משהו אחר. הוא נתן לרב סכום כסף, ועשה איתו יששכר וזבולון. הוא אמר לרבנית התורה, לא צריך לדאוג שום דבר. אנחנו לא צריכים לקבל מאף אחד, לא צריכים להתמחים. הנה, הקדוש ברוך הוא שלח לנו. זה בן אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע, זהו. הם ידעו שמאן דייב חיי יאהב מזונה. מי שנותן חיים, נותן מזונות. היה יהודי צדיק גדול בבגדד, קראו לו רבי יהושע משה. הוא היה אומר שיעורים בבית זליקה, שם בבגדד. והנה הוא מספר מעשה נורא, שיום אחד בבגדד היה שיטפונות נוראים, שיטפונות נוראים. הוא אומר, חכם יהודה פתיה, מורו ורבו, חכם יהודה פתיה, אמר לו, אנחנו צריכים ללכת לקבר של שייח יצחק גאון. יש שם יצחק גאון, אחד מהגאונים שקבור בבבל. הוא אמר לו, בוא נלך לקבר להתפלל. הוא אמר לו, איך שייך להתפלל? הוא אומר, החובות מלאים מים. הוא אומר, שם המקום הזה זה מקום נמוך מאוד. אנחנו נטבע אם נלך לשם.
הוא אומר לו, יש הקדוש ברוך הוא, מה אתה מפחד? יש הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, התפעלתי מהאמונה שלו, הוא לא מפחד מכלום. הוא אומר, הוא הלך במים, ככה המשיך רגיל. הוא אומר, הגענו לשם, ראיתי אותו קורע ומשתחווה על הקבר, על הציון. אומר פרקי תהילים, ולאט לאט כל המים הולכים וחוזרים חזרה לנהר. אבל הוא אומר, קדושתו של רבי יהודה פתיה, זה כולם יודעים. את הניסים והנפלאות שהוא עשה, זה כולם יודעים. אבל הוא אומר, החידוש הגדול שאני ראיתי, את האמונה והביטחון, איך שהוא לא פחד משום דבר. כולנו לא הבנו. היינו בטוחים ש100% התאבדות. והנה אותו צדיק וקדוש ממשיך רגיל, אין לו שום בעיה. כמה אדם צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אני ראיתי פירוש נפלא. כתוב הרי בפרשה שלנו, ראובן בא ומציל את יוסף מאחיו, וישמע ראובן ויצילהו מידם. לכאורה זה פלא גדול מאוד. מה ראובן עשה? החליף פרה בחמור. למה? הוא ראה שאחרי יוסף רוצים להרוג אותו. אז מה? הוא זרק אותו לבור מלא נחשים ועקרבים. נו, מה הרווחת? מה הרווחת? למה הוא חשב שזה הצלה? ראיתי המפרשים אומרים דבר נפלא. אומרים שהוא זרק אותו לבור מלא נחשים, שם ראובן ידע שיוסף אין לו כלום. יש לו רק את הקדוש ברוך הוא. אם יש לו רק את הקדוש ברוך הוא, יצעק להשם, הוא 100% ינצל. אין כזה דבר שהוא לא ינצל. כשאדם סמוך ובטוח רק על הקדוש ברוך הוא, ב100% ינצל. אבל כשהוא יגיע לאחים שלו, אז אשר ראינו צרת אחינו והתחננו אלינו, שם הוא התחנן לאחים, יבקש את הרחמים שלהם. אם הוא כבר חושב שהוא תלוי ברחמים של בשר ודם, לא בטוח שהוא יקבל עזרה. זאת אומרת, ראובן ידע ב100%. כשאדם נמצא בצרה והוא סמוך רק על הקדוש ברוך הוא, 100% הוא ינצל. זה העבודה של האדם. העבודה של האדם זה, בך בטחו אבותינו, בטחו ולא בושו, ב100% הם בטחו בהשם. כשאדם בוטח בהשם אז הוא זוכה להכל. כמה אדם צריך להאמין בהשם. אני ראיתי, רב קניבסקי זכר צדיק קדוש לברכה כותב בפירושו על פרק שירה, כתוב, פרגיות אומרים, בטחו בהשם הדעד, כי ביה השם צור עולמים. זה השירה שלהם. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, זה כמו ציפורים קטנים. הם לא מקבלים מרות. הם לא מפחדים משום דבר. הם אומרים לבן אדם, שמעת, מה זה ציפור דרור? היא לא ממושמעת. היא ממושמעת רק לקדוש ברוך הוא. אין לה בעלים. הוא אומר, זה הלימוד לאדם. אתה מפחד ממנו, אתה מפחד ממנו, אתה דואג ממנו. כולם דואגים, כל אחד מפחד. זה מחניף לזה, זה מחניף לזה. אדם צריך טובה, במקום להחניף לקדוש ברוך הוא, אסור להחניף לבשר ודם. הם אומרים לו, כלום, שחרר הכל. תאמין רק בקדוש ברוך הוא. כשאדם רק מאמין בקדוש ברוך הוא, אז אדם זוכה לדברים גדולים מאוד. אביו של רבי פיינשטיין, זכר צדיק קדוש לברכה, קראו לו רבי דוד. הוא אדם קדוש ונורא. עד כדי כך שמסופר עליו שפעם אחת כשהוא היה בצעירותו עבד באיזה מקום, אז הוא היה תמיד מפסיק ומתפלל. פעם אחת הגיע לשם לבעל המפעל חבר שלו, ובעל המפעל אמר לו, תראו את היהודי הזה, היהודי הזה קדוש. תראה איך שהוא מתפלל. הוא אמר, תפסיק, שום דבר, מה מתפלל? אל תתייחס לזה. הוא אמר לו, לא, תדע לך, אני רואה תמיד שהוא מתפלל, אז הוא לא נע ולא זע, אתה רואה אותו מרוכז, אתה רואה אותו ממש מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לו, בוא נראה. הוא אומר, הוא ירה באוויר, ממש מעל הראש שלו, והוא לא זז. אחרי זה הוא ניגש ונשק כפות ידיו, הוא אמר לו, עכשיו אני רואה את האיש אלוקים קדוש. הוא אומר, אם הייתי רואה שאתה תזוז, זה מראה שאתה משחק. רבי דוד, הוא היה רב של העיירה בליטא סטרובין. ומה שקרה, שלצערנו, הקוזקים נכנסו שם, הם התחילו לשחוט יהודים על ימין ועל שמאל. והם כשהגיעו לבית של רב העיירה, רבי דוד, אז הם החליטו לעשות עליו כופר, כסף. הם ידעו שבני הקהילה יהיו מוכנים לתת כסף. אז הם שמרו אותו ושלחו לבני הקהילה שרוצים כופר גדול. רבי דוד שלח מישהו שיגיד להם בשום פנים האופן, שיחגו אותו, הוא לא מוכן לקבל פרוטה אחת, שלא יוציאו עליו, בשום פנים האופן. הוא ידע שאם יתחילו עליו, אחרי זה יעשו את זה לעוד כמה אנשים. אמר להם, אל תיתנו אפילו פרוטה אחת. והוא היה רגוע ושלב. אמרו לו, אם לא ייתנו, נהרוג אותך. אמר, תהרגו אותי. אם אתם חושבים שאתם הורגים אותי, אין לי שום בעיה, תהרגו אותי. ובסוף, אי אפשר להבין איך. פשוט קמו, שחררו אותו והחזירו אותו לביתו. שאלו אותו, מה הרגשת? אמר, לא הרגשתי כלום. ידעתי שהיה נתון בידיו של הקדוש ברוך הוא. ברצונו מעקם, ברצונו מיישר, ברצונו מחתך, ברצונו מיישר, כלום. אני בידיו של הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. שאדם מבטל רצונו לקדוש ברוך הוא, לא שום דאגה, הוא לא דאג מכלום. זה נקרא ציפור דרור. זה אדם משוחרר לקדוש ברוך הוא לגמרי. רבי גדליה מוישה מזוויל, אותו קדוש שנוסעים לקבר שלו, הוא היה קדוש עולם. והוא יום אחד דפקו שוטרי הקג"ב אצלו בבית. למה? הם אמרו שהוא חשוד בריגול. מה קרה? היה כנראה אנשים שהגיעו לרוסיה, ושם אתם יודעים, הרי כל בן אדם היה כמה מצלמות.
ודפקו אצלו בבית, הם ידעו שהוא צדיק, והוא יכניס אותם. ולמעשה כנראה שהם היו מרגלים. והם באו ואמרו לו שאין להם מקום לישון, הוא מוכן לתת לו, הם ידעו שהוא אדם צדיק, הוא רבה שקהילת צביל, אמר להם בכבוד רב, הכניס אותם, נתן להם לאכול ולשתות. מיד אחרי שתפסו אותם, הם מיד הגיעו אליו שוטרי הקג"ב, ואמרו לו, אתה חשוד בריגול. הוא אמר להם, אני לא מרגל, אני מכניס כל יהודי, כל מי שרוצה, אני מכניס. הגיע יום המשפט, ואתם יודעים, ברוסיה, אז גם היום, להרוג בן אדם זה דבר קל מאוד. והנה הגיע המשפט שלו, ואז השופט אמר לו, אתה יודע שאתה מרגל, ואתה יודע שמרגל גזר דינו מוות? אמר לו, אני יודע דבר אחד, שפה לא מחליטים כלום, מחליטים רק שם למעלה, רק שם למעלה מחליטים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, ייקח אותי, אם הוא לא רוצה, הוא לא ייקח אותי. השופט שמע את זה, אתם מבינים, חיל ורעדה שמע אותו, שעוד ברוסיה מישהו יגיד כזה דבר, ועוד לשופט בבית משפט, זה לא נורמלי. השופט אמר לו, טוב, המשפט שלך עכשיו יעבור לז'יטומיר, זה הסמכות העליונה. וכשהגיע לשם, שם היה השופט העליון, זה היה אחד מהעיירה זביל, הוא היה מומר, אבל הוא ידע שרבי גדליה הוא אדם צדיק. אז הוא במקום להרוג אותו, שלח אותו ל7 שנים לסיביר. הוא היה שם בסיביר, וכמובן עבודת השם של רבי גדליה משה בסיביר, מי שיודע זה אי אפשר לתאר, איך הוא קדוש עולם, באותו קור הסיבירי, באיזה התלהטות, באיזה דבקות שאוהבת הקדוש ברוך הוא, באיזה תמימות שאוהבת הקדוש ברוך הוא, מסר נפשו. ידוע הרי שרצו לשחרר אותו, שהגיע זמן השחרור שלו, זה היה שבת, והשופט אמר לו שהוא צריך לחתום. הוא אמר לו, אצלי שבת, אני לא יכול לחתום, לא יכול לחתום. אז הוא אמר לו, אם אתה לא תחתום, אתה תשב פה עוד הרבה זמן. הוא אמר לו, אני לא יכול לחתום. השופט לא האמין שיש כזה דבר, אבל כך אבי. מי שהיה אחריו בתור, זה היה גם יהודי. ואותו יהודי אחריו גם כן היה צריך להשתחרר. אבל כשהוא ראה שרבי גדליה משה לא רוצה לחתום, אז הוא אמר, גם אני לא חותם. אמר לו, לא, אתה תחתום. הוא אומר לו, אבל הרב לא חותם. הוא אומר לו, אני לא חותם, אבל אתה כן תחתום. הוא אומר לו, אני לא רוצה. הוא אומר לו, אתה לא תחתום, אני אחתום בשבילך. כשהשופט ראה את זה, הוא לא האמין איזה אהבה ואיזה אחווה, הלך ושחרר את שתיהם. אבל תראו, קדוש עולם לא פחד, עומד ליד שופט, יודע שיכול לקחת את הנפש שלו, במקום להתחנף, הוא בא ואומר לו, השם הוא אלוקים, זהו. וידעת עוד, כי השם הוא אלוקים, בשמיים עמה, ועל הארץ מתחת אין עוד מלבדו. היום אין עוד מלבדו, זה נהיה סגולה, זה נהיה איזה לחיצת כפתור. אבל אדם צריך לדעת שאין עוד מלבדו, זה עבודת נפש, זה עבודת חיים. זה עבודה שאדם צריך לחיות ולהאמין פשוטו כמשמעו, שאין עוד מלבדו, שאף אחד בעולם לא יכול להריע לו, ואף אחד בעולם לא יכול להיטיב לו. כולם שלוחים של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר החינוך במצווה רמ"א, שאדם צריך לדעת לא לנקום ולא ליטור, למה? אבל צריך לדעת שהכל שלוחי דרחמנה, בכל השם עושה שליחותו, בכל דבר ודבר הקדוש ברוך הוא עושה שליחותו. כשאדם חי ככה, אז אדם יש לו חיים אחרים, יש לו חיים אחרים. אדם לא יודע כמה טוב לו, איזה פלאות, אדם חי עם הקדוש ברוך הוא 24 שעות, שמאמין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו בכל פרט ופרט. קראתי הרב קניבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה. הבן שלו מספר שאבא לא היה רודף אחרי אוטובוס. מה הפירוש? הוא אומר שוב בצעירותו, פעם אחת היה צריך לנסוע עם אבא שלו מחוץ לעיר. היה צריך לנסוע מחוץ לעיר, מרחק גדול. והנה הם הגיעו די קרוב לתחנה, ופתאום האוטובוס רץ. האוטובוס נוסע מהר מאוד. אז הבן התחיל לרוץ, ואבא אומר לו, אני לא רץ לאוטובוס. אם הוא שלי, אז הוא יעצור, ואם לא, אז זה לא שלי. הוא אומר לו, אבל אבא, עוד שעתיים מגיע אוטובוס. הוא אומר לו, אני לא רץ. הוא אומר, והם רואים את האוטובוס, עובר את התחנה. דקה אחרי זה, פתאום האוטובוס נעצר, והנהג יורד לחפש מה הבעיה בגלגלים. הוא הרגיש שיש איזו בעיה, יורד, מתחפש, בינתיים הם הגיעו לאוטובוס ועלו, הנהג ראה שאין שום בעיה, קם ונוסע. אמר לו, הרב, ראית, אם אדם חי עם הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת שאף אחד לא בורח ממנו, ואף אחד לא עוקף אותו, ואף אחד לא עושה לו כלום. כל דבר יש שליחות מהקדוש ברוך הוא. עד כדי כך חי בכזה ביטחון, היה תקופה שהוא היה בצעירותו, היה לו גמח. אבל בגמח הוא אמר לאנשים, תראו, הכסף לא שלי. זה הכל פקדונות שאנשים נתנו לי. לכן אם אנשים רוצים בחזרת הפיקדון, אני אודיע לכם 2-3 לפני זה, ותחפשו איך להשיג את הכסף. פעם אחת, הוא אומר, הגיע בן אדם ורצה את הפיקדון חזרה. הבעיה היא שהכסף היה זה הסכום גדול, והוא קבע והלווה את זה למישהו. אז הוא הלך לאותו אחד ואמר לו, בעל הפיקדון רוצה, תדאג להחזיר. אומר לו, זה שקיבל את הפיקדון, אני לא יודע מאיפה להחזיר, אין לי מאיפה. אבל הרב התחייב לבעלי הפיקדונות שהוא מחזיר להם מתי שהם רוצים, הוא לא ידע מה לעשות. הוא אומר, בטחתי בקדוש ברוך הוא. אמרתי, ריבונו של עולם, אני עושה את זה כדי לעשות חסד, תעזור לי. הוא אומר, כמה דקות אחרי זה מגיע יהודי, ושואל אותי אם יכול לתת לי פיקדון, בדיוק אותו סכום נותן לי, זהו. הוא אומר, ככה זה, כשאדם צריך משהו מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו, אבל אדם צריך לדעת
להאמין שהוא רק סמוך ובטוח על הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך הוא חי בכזה פשיטות, בכזה אמונה תמימה. הרב הרבה פעמים היינו מבקשים לנו לחתום על כל מיני דברים. היה כמה פעמים שהרב הגיע לחתום והעת לא כתבה, הוא לא הסכים לחתום יותר. הוא אמר, משמיים לא רוצים. משמיים זה סימן שלא רוצים שאני אחתום. למה הוא ידע שעת לא כותבת זה גם כן יש לה מטרה. רבנו החזון איש ידוע שהרבה, תמיד היה אוכל לפניו, הרבנית הכינה לו. והיה פעמים שהגיע שעת האוכל וכמה אנשים הטרידו אותו, אולי יותר אוכל את הביצים. הוא אמר, אם ככה, או משהו באוכל לא אוכל. הוא אמר, כנראה משמיים לא רוצים שאני אוכל. למה הם הבינו שכל דבר ודבר זה שליחותו של הקדוש ברוך הוא. כל דבר אין סתם בעולם. תראו מה זה שבן אדם חי עם הקדוש ברוך הוא 24 שעות, אז הקדוש ברוך הוא יש לו בת קול לכל דבר ודבר. כל דבר מרומז לו משמיים. רק אדם צריך לחיות עם הקדוש ברוך הוא. ככל שאנחנו נחיה עם הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו נראה איך הקדוש ברוך הוא עוזר לנו. המהר"ם שפירא מלובלין זה שתיקן את הדף היומי, את התקנה הגדולה, שזכה כך לזכות את עם ישראל בתקנה הגדולה והנוראה של דף היומי. הוא הקים ישיבה גדולה בלובלין, ישיבה שהצמיחה גדולי הדור, ענקי עולם. אבל כשהוא בנה את הבניין, הוא בנה אותו בניין מפואר. למה הוא רצה שיהיה כבוד התורה? זה היה זמן שכבוד התורה היה כל כך מזולזל, לכן הוא רצה שיעריכו יותר את התורה הקדושה, שבחורי ישיבות, לכן הוא בנה בניין מיוחד. אבל הוא סחב על עצמו חובות גדולים מאוד, וכיוון שהיה לו חיי לחובות גדולים, לא הצליח למצוא תורמים להכל, הוא נסע לאמריקה. הוא היה באמריקה תקופה ארוכה, וזה לא אמריקה של היום, שברוך השם קל להוציא כסף. זה היה אמריקה של אז שממש לא הצליח להוציא כלום. הוא במשך שנה וכמה חודשים הסתובב מבית כנסת לבית כנסת וביזה את עצמו. המהר"ם שפירא זה היה אחד מהעילויים הכי גדולים שהיה בדור. הוא היה גאון עצום ונורא. הוא היה צדיק, לא סתם הקדוש ברוך הוא זיכה. גלגל על ידו שיהיה כל כך הרבה גדולי עולם יצאו, כל כך הרבה תלמידי חכמים, כל כך הרבה תורה התרבתה על ידו בעם ישראל. הוא היה הולך מבית כנסת לבית כנסת ומתחזן כדי שיקבל קצת כסף. אתם מבינים? היה לו קול יפה, היה מתחזן. עד שהוא היה תקופה שהוא הרגיש שהוא לא עושה כלום, הוא לא ידע מה לעשות. ואז הוא אומר, אני ישבתי בבית והתחלתי לבכות. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אם אמרתי מטה רגלי, אם אמרתי מטה רגלי, חסדך השם יסעדני, ברוב שרפי בקרבי, תנחומך ישעשעו נפשי. ואז יש ניגון מיוחד, ידוע שהוא חיבר על זה, ניגון מרגש מאוד מאוד. והוא אומר, אני שרתי את זה באחד בתי הכנסת והם בכו, ואז נפתח להם הלב. ומאז הוא אומר, גם לא הרגיש שיש סייעתא דשמיא. למה? הוא אומר, אז הרגשתי, אם אמרתי מטה רגלי, מטה רגלי, הכל לא הולך, הכל דפוק. הכל דפוק, המזל חסום, זה היום פתגם שגור אצל כולם. המזל סגור, זה סגור, הכל סגור. אמרתי מטה רגלי, חסדך השם יסעדני, ברוב שרפי בקרבי. גם כשאדם חושב שהכל לא טוב לו, יש לו מחשבות, תנחומך ישעשעו נפשי. הוא אומר, ומאז נפתחו לי הרבה שערי שמיים. למה אדם צריך לדעת שגם שהוא נמצא בשאול תחתית, אדם צריך להאמין שדווקא משם צומחת הישועה. ראיתי הרב קניבסקי זצ"ל אומר דבר נפלא. בפרק שירה כתוב, שיבולת חיטים מה אומרת? מה השיבולת שר על הקדוש ברוך הוא? ממעמקים קראתיך השם. הוא אומר, מה זה קשור לשיבולת? הוא אומר, איך השיבולת גדלה? מכניסים את הגרגיר לאדמה, היא נרכבת לגמרי, ומשם צומחת השיבולת. ממעמקים, שאדם נמצא בשפלות גמורה, בתור, כיליון, אין כלום, שום דבר לא הולך. משם קראתיך השם, משם אדם רואה את הקדוש ברוך הוא. זה אדם צריך לזכור תמיד, אל תשמחי אויבתי, כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך השם מאור לי. ואמרו חז"ל, מלא נפלתי לא קמתי, בדיוק הפוך. הרבה פעמים אדם לא מבין, למה? כמו שהלב, הרי זה הולך בצורה כזאת, הלב לא הולך ישר, זה לא קו ישר, זה עולה ויורד כל הזמן. כך אדם צריך לדעת שגם מציאותו של האדם זה ניסיונות, עליות וירידות, עליות וירידות, אבל דווקא מתוך צרה רווחה, מתוך אפלה אורה. שם אדם גודל, שם אדם מגיע להכל. אני רוצה לספר לכם מעשה תרים לפני כמה שעות. לפני כמה שעות נפטרה בירושלים אישה צדיקת גדולה מאוד. אישה צדיקת גדולה בת 60, נפטרה. אישה בעלת חסד עצום, היא הייתה מנהלת בית ספר גדול, צדקת, אישה מיוחדת בעלת חסד. קוראים לה הרבנית שיינברגר. בעלה הספיד אותה, ובעלה אמר, לפני 11 שנים הלכנו לרופא, ועשו לה צילומים בגוף. אמר רופא, תקשיבי טוב, יש לך 4 גידולים בראש, יש לך גידול ענק בריאות, יש לך גרורות בכל הגוף. אמר לבעלה ששבועיים יש לה לחיות, שבועיים יש לה לחיות, זהו זה. אתם שומעים שמגיעים לרופא עם כזה תוצאות, זה
טוב שהוא לא קיבל התקף לב במקום. הוא אומר, נסעתי לרב קניבסקי בבני ברק. אמרתי לרב, הרופא אומר, שבועיים לחיות. הוא אומר, מתי אתה מאמין לרופאים? שטויות והבלים, אל תיקח אפילו תרופות, כלום, שום דבר. תמשיך ככה רגיל. והנה האישה חיה עד לפני חודשיים, בריאה ושלמה, והמשיכה לנהל בית ספר. ככה זה. הוא אומר, היה לי ביטחון בהשם גמור. אדם בדרך כלל מגיע לרופא, הרופא רק כותב לו כל מיני, אדם כבר מאבד את העשתונות. ואנחנו צריכים לזכור כל הזמן, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, זה ברפואה, זה בכל דבר ודבר. אדם צריך לדעת, אסור לשכוח את הקדוש ברוך הוא. זה מעשה טרי, זה בא לסיפר בהספד. הוא אומר, זהו, אתם ראיתי אותה לפני חודשיים מתפקדת, כמו אריה הייתה מתפקדת. הנה, זהו, זו אישה שהרופאים אמרו לה לפני 11 שנה שכבר תקנה קבר. והנה הקדוש ברוך הוא יותר גדול מכולם. כשאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם, אין לאדם שום בעיה. רק אנחנו כאלה קטני אמונה, ואדם צריך לדעת שאת כל הבעיות יכול לפתור בדבר אחד. זהו, ויצעקו אל השם בצר להם, להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לפתור את כל הבעיות של כולם. אדם צריך להאמין. קראתי סיפור מעניין. היה יהודי שקנה מכונית חדשה, והמכונית חדשה, אתם יודעים, מכוניות חדשות, המשוכללות ביותר, בדרך כלל רק לוחצים, זה כבר טס במהירות עצומה. הבעיה היא, זה לא היה בכביש בין עירוני, זה היה 150, הוא נסע ברחובות ירושלים. כמובן מיד צבא שלם עצר אותו מכל הכיוונים, ונלקח לחקירה. נלקח חקירה, הם בדקו מיד את כל העבר שלו, ראו שהוא נקי לגמרי. הם שאלו אותו, מה הטירוף הזה באמצע ירושלים לנסוע ב-150? אמר לי, אני אגיד לכם, זה פשוט מכונית חדשה, אני עוד לא הורגלתי, זה הכל רק לחיצה קטנה, אתה כבר מגיע לגבהים. טוב, הם ראו באמת שזה לא איזה עבריין או משהו, אז הם שחררו אותו, אמרו לו, טוב תיסע, אנחנו כבר נטפל בזה, נשלח לו דוח. הם חשבו שזה לך תדע משהו. והנה, כשהוא ירד למכונית, הוא לא שם לב שמרוב בעלה, הוא שכח את המפתחות בפנים, מנעל את הדלת. גמרנו, הוא לא מצליח לפתוח, הוא לא ידע מה לעשות. מזמין פורץ, ומגיע פורץ, מנסה, לא מצליח. הוא אומר, במשך חצי שעה פורץ, מנסה, ולא מצליח. הפורץ היה אדם חרדי. והוא פתאום, הפורץ אומר לו 2 דקות, חכה. הוא אומר, אני רואה את הפורץ הולך לקיר, אומר כמה מילים, ואחרי זה לוקח עוד פעם איזה חוט, מנסה, פתאום נפתח. שאלתי את הפורץ מה קרה, הוא אומר לו, תשמע, אני אחד הפורצים המומחים יותר בארץ, אבל זה מכונית חדשה, עוד לא למדנו בדיוק את הטכניקות, איך לפרוץ אותה. הוא אומר, אני ראיתי שאני לא מצליח, פשוט עמדתי והתפללתי לקדוש ברוך הוא, פשוט, אמרתי, ריבונו שלם, תרחם עליי, תעזור לי. שמעתם? הקדוש ברוך הוא עוזר. כשאדם מבקש עזרה מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר. אבל מה קורה? אנחנו מאמינים, אדם הכל מאמין. הייתה אישה, רבותיי, זה מעשה שהיה. הייתה אישה צעירה, בת 30, שהגיעה יום אחד לבית חולים שערי צדק. זה אחד האחים שעובדים שם, הוא סיפר את זה. הוא אומר, האישה הזאת הגיעה עם קביים, ולא יכלה ללכת. היא מגיעה שם לבדיקות, אחרי הבדיקות הרופאים אומרים לה שנראה שיש לה ניוון, מחלת ניוון שרירים. ועשו עוד בדיקות ועוד בדיקות, הם אמרו לה, תשמעי, אין תקנה גבירתי, זהו, זה ניוון שרירים. הם אמרו לה, בספרים שלנו אין רפואה. היא אמרה, אולי רפואה אין, אבל רופא יש. מי שהביא את זה יכול לקחת. ככה היא אמרה את זה בשלוות נפש. הם לא האמינו, אבל טוב, היא הלכה לביתה. אחרי תקופה של כמה חודשים הייתה צריכה לבוא לביקורת. היא חזרה לביקורת, והיא הגיעה רגיל על 2 רגליה הרגיל. האח ראה, והוא לא האמין למראה עיניו. הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, כן, זהו. אמרתי לך, אין רפואה, אבל יש רופא. רופא רגיל. כשהיא חיה בכזה ביטחון וכזה אמונה, הכל יכול להיות. זה העבודה הגדולה שלהם להאמין. כמה צרות אדם חוסך, למה אדם מסוגל לכוחה של אמונה. אי אפשר לתאר, את כל העולם אדם יכול להפוך. הרבי מרוז'ין תמיד היה אומר, כבר הרבה מרבותינו הקדושים אמרו את זה. הוא אומר, למה קשים זמנותיו של אדם כקריאת ים סוף? למה קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף? הוא אומר, מה היה בקריאת ים סוף? בקריאת ים סוף היה שעם ישראל הגיעו לים, והנה היה להם כל מיני כיוונים, כל מיני דרכים מה לעשות. אבל בסוף הקדוש ברוך הוא הביא להם את הישועה מדרך שהם לא חלמו. הוא אומר, זה בדיוק אותו דבר, קשה מזונותיו של אדם. אדם כל היום חושב, דווקא דרך זה תבוא הישועה, דווקא דרך זה, הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא ידידי, יש הרבה דרכים למקום. אל תהיה כזה קטן, אתה קטן, אני גדול, אני יכול להביא את הישועה איך שאני רוצה. והנה, בנו, רבי אברהם יעקב מסדיגורה, בנו של הרבי הקדוש מרוז'ין, היה מעשה איתו. פעם אחת היה בן אדם שהוא היה, עסקו היה לעשות יין שרף. היה סוחר גדול שיין שרף. אבל כשהוא נפטר, הבית התחיל להידלדל, כבר אין פרנסה. הם מכרו את כל מה שנשאר מהיין שרף. וככה הפרנסה הלכה והתמעטה והתמעטה. האישה לא ידעה, אלמנה לא ידעה מה לעשות, היא נסעה לרבי אברהם יעקב מסדיגורה.
והגיעה אליו ואמרה לו, רבי, אני רוצה שתבטיח לי, שיפול לי, יגיע לי השירות ויגיע לה. הוא אומר, למה את דואגת כל כך? יש הקדוש ברוך הוא, יכול לשלוח לך הרבה דרכים. היא אומרת, אבל איך יגיע לי כסף? לא, אין עצה אחרת, אני צריכה להגריל פייס, אני צריכה לקבל. הוא אומר, אל תדאגי לה, הקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים, תאמיני רק שהוא יכול. טוב, היא האמינה, היא חזרה לביתה, שלווה, רגועה. כמה שעות אחרי שהיא חוזרת לביתה, פתאום דופק איזה גוי אצלה בבית. ושואל אותה, את הילד, אפשר לקנות יין שרף? הוא אומר לו, כבר נגמר כל היין שרף, אין. הוא אומר לו, אתה ילד נחמד, זה נראה שאתה סוחר טוב, אתה רוצה להגיד לי שאין, אתה רוצה להעלות את המחיר. אני קניתי כל הזמן, מה אתה אומר שאין? הוא אומר לו, אין. הוא אומר לו, אני רוצה לראות. הוא ירד שם על מקום החביות, הוא אומר לי, אני רואה חביות מלאות. הוא מזיז, הוא אומר, הן כבדות, מה זה אין? הוא אומר, לא, זה מים שאנחנו שמנו כדי לנקות את החביות מכל השמרים. הוא אומר, אני רוצה לטום. והנה הוא לוקח מהחבית, והוא טועם, הוא אומר לו, מה אתה רוצה? זה יין מצוין, זה יין שרף נהדר. הוא אומר לו, לא, זה מים. הוא אומר לו, לא. טועם עוד פעם, והנה זה יין שרף. הוא אומר לו, אני רואה זה יין משובח מאוד, עכשיו אני רוצה לקנות הרבה חביות. אני עושה סעודה, אני עושה שמחה גדולה בביתי, ואני רוצה שעכשיו לקנות. וככה קנה בסכום עתק. אז מה הוא הראה לה? שהקדוש ברוך הוא לא צריך לרוץ רחוק, למצוא לבן אדם את הפרנסה. הקדוש ברוך הוא יכול להביא לבן אדם את הפרנסה אליו הביתה. רק תפנה אליי, זה הכל. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא תפנה אליי, אני אעזור לך. אני קראתי סיפור, מעשה שהיה על קוסם, קוראים לו אילן ביטו. הוא מספר שהוא קוסם גדול, הולך מקום לקום לעשות הופעות. יום אחד גנבו לו את המכונית עם כל מיני כלי קוסמות, כל מיני דברים שהיה לו בשווי 300,000 שקל. כמובן, דבר ראשון, הוא הפעיל את כל המערך מה שהוא יכול, את המשטרה, חוקרים פרטיים, כל המצלמות, והנה לא נמצא, ניסה הכל, לא נמצא. הוא החליט שיש מוצא אחר, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא, ממש בכיתי לו, שזה נזק גדול בשבילי. הוא אומר, כמה שעות אחרי זה מתקשר אליי ערבי יוסוף, המשטרה הפלסטינאית. הוא אומר, נמצא את המכונית שלך פה עם הרבה דברים. מחר בשעה הזאת וזאת אתה מקבל אותה. וככה, ומחרת הוא קיבל. הוא אומר, אתם מבינים? אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. הקדוש ברוך הוא יכול לדאוג שהשוטר הפלסטיני, רק תאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להביא לך את הכל. אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, הטבע לא מוגבל. זה כל עבודתה של חנוכה. העבודה, הביטחון העצום של אותם קדושי עליון, שלא פחדו משום דבר, לא היה להם שום מניעה, ידעו שהקדוש ברוך הוא אין סוף, אין לו שום בעיה. כשאדם חי ככה, במידה שאדם מודד, אז מודדים לו, כך אדם זוכה. אני רק אספר לכם מעשה נפלא שהיה עם הגאון הגאוני, עם שר התורה, קראו לו הרב מברז'אן. קראו לו רבי שלום מרדכי הכהן שפדרון מברז'אן. הוא היה אחד פוסק הדור לפני 120 שנה, הוא היה פוסק של כל גליציה. הוא היה גאון שאי אפשר לתאר, הסיפור על גאונותו זה לא נתפס, על שקידתו, קדושתו. והנה, בעיירה ברז'אן, הרבה פעמים היה קבוצה שחיילים יהודים שגייסו אותם לצבא, והוא תמיד היה משתדל שבמועדים, בימים טובים, לדאוג להם לשחרור. אבל פעם אחת קרה שהגיע חג השבועות, והמפקד העליון אמר, עכשיו אי אפשר, יש לנו איזה תרגיל גדול שאנחנו עושים אחד בשבועות בבוקר, אי אפשר לשחרר אף אחד. הוא אמר לו, בכל אופן, תנסה, אתה יודע שהם יהודים, זה יום טוב שלהם, צריך. הוא אומר לו, תשמע, אם הכומר, הרמטכ"ל, אלוקים יגיד לי, אני לא משחרר אותם. זה מבצע גדול מאוד, אף אחד לא יעצור בעדי. הוא אומר לו, אף אחד לא יעצור בך, מחר תראה שהקדוש ברוך הוא יעצור. הוא אומר לו, איך יעצור? הוא אומר, מחר תראה, חכה תראה, איך הוא יעצור. הוא אומר, מחר תראה שאין תרגיל ואין כלום. טוב? מגיע הבוקר, הכל רגיל. הקדוש מברז'אן הלך למקווה בליל שבועות, טובל. אחר כך הוא נעמד בשחרית, הוא אומר, רבותיי, עכשיו אנחנו מתפללים שירד גשם. פתאום בשבועות יורד מבול של גשם, ימים חמים, יורד מבול של גשם שאין כמוהו, וכל החיילים רטובים מכף רגל ועד ראש, עד לשד עצמותיהם. כמובן שהתרגיל לא יכל, והחיילים היו צריכים לחזור לבתיהם. ואז הגיע המפקד לרב ואמר לו, הרב, מה שאתה אומר? אני עושה. למה? אני מבין שאתה שולט על כל העולמות. אבל כמו שצדיקים, אנחנו רואים בעינינו שצדיקים יש להם כוחות לשנות. הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו, הוא יכול באמת הכל בידיים שלו. רק צריך לדעת שזה מגיע מקטנות השכל. בדיוק היום ראיתי סיפור שהיה כהן גדול בבני ברק, יש כהן גדול בבני ברק, נחלת משה,
שהם באו לרב שטיינמן והם ביקשו ממנו שהם עכשיו נוסעים לאמריקה, הם רוצים כסף להחזיק את הכל, הם רוצים להצטלם איתו, הוא אומר, בשביל מה צריך להצטלם? אני אכתוב לכם מכתב. לא, צריך תמונות. הוא אומר, בשביל מה צריך תמונות? אמרו, זה יותר עוזר. הוא אמר להם, אתם יודעים למה אתם חושבים שזה יותר עוזר? שאתם קטני אמונה. הוא אומר, אם הייתם מאמינים, אתם יודעים שלא צריך. אדם צריך לדעת, כל כך הרבה, אדם משקיע בהשתדלות. ואם אדם היה מאמין באמת, הכל היה מגיע אליו בקלי קלות. רק מה הבעיה? אדם משקיע את כל החיים שלו בעוד השתדלות ועוד השתדלות. לעשות ככה ולעשות ככה ולעשות ככה. תן לקדוש ברוך הוא, גול השם דרכך ופתח עליו. גול השם דרכך ופתח עליו. זה עניין החשמונאים הקדושים. גול השם דרכך ופתח עליו. כמה אדם צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא כל יכול. ועוד דבר, כמובן, הרמב"ן כותב שהחטא הגדול של החשמונאים, שלא נשאר מהם כלום, אומר הרמב"ן, זה בגלל שהם דחקו את עצמם ולקחו את המלוכה לעצמם. כך אומר הרמב"ן, שהם דחקו את עצמם, ולכן, הרי אנחנו יודעים שהמלוכה שייכת לשבט יהודה. לא יעשו שבט יהודה, הוא חוקק מבין רגליו. ומאיפה זה הגיע? כיוון שדור אחרי זה, החשמונאים שלטו 180 שנה, אבל אחרי זה, אין אותם קדושי עליון, אחרי זה זה כבר הצאצאים, זה דורות אחרים, והם כבר ראו את המלוכה. והם לא ידעו להתנהג נכון, לכן הקדוש ברוך הוא טבע מהם. אם היו חיים באותה אמונה, באותה צדקות של אבותיהם הקדושים, ידעו שכל מה שאדם צריך גדולה, זה רק למענו יתברך. הגאווה והגדולה לחי העולמים. כשאדם יודע שכל הדוחק את השעה דוחקתו. אדם רואה חושב שאם הוא יעשה פרוטקציות מכל הכיוונים, יפעיל את כל הקשרים שלו, אז מה אז ילך לו? ואדם לא מבין שבדיוק הפוך. הגמרא אומרת, כל הדוחק את השעה דוחקתו. מאיפה יודעים את זה? אומרת הגמרא מאבשלום, שהוא ניסה בכל הכוח לקחת את המלכות. ומה קרה? הפסיד את המלכות. לעומת זאת, כל הנדחה מפני השעה עומדת לו. מאיפה יודעים את זה? רבא ורב יוסף. רב יוסף רצו שיהיה ראש ישיבה. אמר לא, אני לא ראש ישיבה. יש רבא, אמורה רבא תנו לו. והוא זכה בגלל זה שהוא העריך ימים עוד 22 שנה. האדם מאיפה חושב שצריך לחטוף, צריך לדעת שפה בעולם לא חוטפים כלום. אם אדם חוטף, הוא חוטף בסוף. זהו זה. אדם צריך לדעת שפה בעולם מה שמגיע לאדם יגיע לו, מה שלא מגיע לבן אדם, כל הרודף אחר הגדולה, הגדולה בורחת ממנו. וכל הבורח מהגדולה, הגדולה רודפת אחריו, בדיוק הפוך משכל האדם. למה? כיוון שאדם צריך לדעת שהעבודה שלו לבטל את עצמו לשכל האלוקי. לדעת שפה בעולם מה שיגיע לאדם יגיע לו. העבודה שלנו זה רק להתחזק ביטחון. וזה זמנים גדולים, זמנים מיוחדים. אדם יכול לזכות לביטחון גדול בהשם. זה עת רצון, זה זמנים מיוחדים שהכוח של הביטחון של החשמונאים הקדושים האלה נמצא פה בעולם, מאיר בעולם. אדם צריך לחטוף את הזמנים הגדולים האלה. ככל שאנחנו ננסה להתחזק, זה עבודת הימים. הרי הימים הקדושים האלה זה ימי עבודה, זה ימים שמסוגלים מאוד. וככל שאנחנו נתחזק, כך נזכה בעזרת השם לאורו של משיח. תהיה רצון שיזכה לגאולת עולמים במהרה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יקפיד תורה ויהדות.